עלול להיות המשחק האחרון. צהריים טובים, גרי. כן. אתה איתנו? כן. יפה. שמעת את שרגע שמש? שמעתי. מלא תשבוכות לקבוצה שלך, אתה צריך לפרגן על העניין הזה. כמו שצריך. יפה. שמע, עשיתם עונה נהדרת. כמו שאמרתי לשרגע, אנשי כדורעף, אתה יודע, מסביב או בתוך הענף, אומרים שהערב זה המשחק האחרון בסדרה הזו. האמת שהציפיות היו קצת יותר מדי גבוהות מהפועל כפר סבא לקראת הסדרה, או שאלה היו ציפיות מובנות בעקבות התוצאות שלכם בבית העליון? קודם כל שלום, הציפיות היו גבוהות ממי? מהפועל כפר סבא. מה תעשה הפועל כפר סבא מול מכבי תל אביב בסדרת חצי הגמר? תנצח אותה, תגרור אותה לחמישה משחקים, זה לא קרה. הפועל כפר סבא, אני מציע עדיין לא לדבר בלשון עבר, עדיין הכל פתוח, יש לנו את המשחק של הערב, ואני מקווה שהערב נפגין את מה שעשינו בחלק מהמשחקים הקודמים, או ברוב המשחקים הקודמים, ונפוך את הקערה החזרה, ונגרום לסדרה ארוכה ומרתקת. כן, עוד לא ניצחתם העונה באדר יוסף. עוד לא ניצחנו באדר יוסף, גם מכבי תל אביב לא ניצחה עד שבת האחרונה בכפר סבא. כן, וזאת הבעיה שלכם עכשיו. לנו הרבה יותר קל, למי שיש משהו להפסיד זה למכבי ולא לנו. אנחנו לא מחזיקים בדאבל תארים בשנים האחרונות. אנחנו נבוא פחות לחוצים, ומה שיהיה למגרש יהיה. כשאתה נמצא באימונים של הקבוצה לקראת המשחק הערב, אתה מרגיש אווירה שונה, אתה מרגיש אנרגיות אחרות, השחקנים מאמינים? השחקנים ממשיכים להאמין, השחקנים התאמנו היטב אתמול לאחר המשחק של שבת, והקבוצה ערוכה ומוכנה, ותגיע היום לשחק במיטב יכולתה. צריך לסמן את העונה הזאת כהצלחה של הפועל כפר סבא. אני דיברתי עם סגי הרבה לפני תחילת העונה, כשהסגל שלכם פחות או יותר היה סגור, נעול, אמנם גיא בנגל עוד לא נפצע באותה תקופה, אבל בסך הכל הוא אמר לי, תשמע, בסגל הזה ועם התקציב שלנו אנחנו רוצים פלייאוף עליון, זו המטרה. הגעתם לשם, לשם בקושי, אבל מה שחשוב שהגעתם, מה התובנות שלך מהעונה הזו? לא, ממש לא כך, אני לא בטוח שזה מה שסגי אמר לך. אנחנו כמועדון, עכשיו אני מדבר בריאה שלמה, הגדרנו לשתי הקבוצות, יש לנו שתי קבוצות בליגת העל, לשתיהם הייתה מטרה נשים ראשונה, וגברים. נשים וגברים, לשתיהם המטרה הראשונה הייתה להגיע לבית 1-5, ואמרנו שלכל שלב שנגיע, אחרי שנשיג אותו, נגדיר את המטרה הבאה, וכך אנחנו עושים, הגענו ל-1-5, הגדרנו את 1-4, עלינו גם בגברים וגם בנשים, וזה הישג שלא יהיה קל בעיניך, כי מועדון שירש חובות כאלה אדירים וכל מה שהיה פה קודם, לצערי בשנים האחרונות, אנחנו מצליחים להשיג הישגים מדהימים בתקציבים כה מועטים ובצורך להחזיר כל הזמן על דברים שמישהו אחר עשה. גם לגבי הגברים, וזה הנושא שלנו היום, המטרה של 1-5 הושגה, המטרה של 1-4 הושגה, וכרגע המטרה היא להתגבר על מכבי תל אביב. יפה, ואתם צריכים... זה שהצלנו את השתי מערכות הראשונות של המשחק שבין חמש מערכות, זה עדיין לא אומר כלום. כן, יש לכם צורך בשלושה ניצחונות בכדי לעבור את מכבי תל אביב. נכון. אתה יודע, אין בלתי אפשרי בספורט, אבל זה בוודאי יהיה קשה. הפועל כפר סבא מתחילה להיערך לעונה הבאה? הפועל כפר סבא התחילה כבר לפני שלושה חודשים להיערך לעונה הבאה. מה זה אומר? זה אומר שמועדון כזה גדול, שהוא אולי הגדול בארץ, שיש לנו למעלה מ-650 ילדים באקדמיה מדהימה, נמצא עדיין בעיצומה של עונה. האנשים סיימו לפני שלושה שבועות בחצי הגמר נגד מכבי רעננה, נגד ממקוף רעננה 3-2. הבנים נמצאים כרגע בשלב הפלייאוף, שלבי הפלייאוף. שאר קבוצות המועדון, והן רבות, 14 במסגרת האיגוד והאקדמיה במסגרות של ההתחדות הבית ספרי, כולם עכשיו רק נכנסים לשלבים של הגמרים המחוזיים, של אליפויות הארציות אחרי זה. אנחנו כבר הצלחנו לעלות עם חמישה לגמרים מחוזיים, שתיים כבר זכו במחוזיים, במרכזי המצוינות. זאת אומרת, כל זה גורם לנו לא לקבל החלטות מהר מדי לגבי שנה הבאה. אנחנו צריכים לראות שהכל מסתיים ומגיע ליעדיו ומטרותיו, ואז להשלים את התוכניות.